טוב, איך קוראים לך? אתה שם מצלם. איך קוראים לך? שמואל. שמואל? תלך רגע קצת, תראה, תתקרב לתעלה, עוד תתקרב ועוד עוד, עצור, עצור, עוד קצת, עוד קצת. תראו, איפה שהוא עומד, היה קיר, אתם רואים? רואים את הקיר הזה, את השרידים שלו, אוקיי? ואז אני חוזר משם, רק שנייה, ואז, הנה, תעמוד פה.